שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים ללמוד לקראת מבחן המיצב של שנת 2015. זו הבחינה של 2015. אנחנו בשאלה 13. לפניכם דיאגרמה מתארת את התפלגות הציונים של 30 תלמידים במבחן בהיסטוריה. בדיאגרמה חסרה עמודה אחת המייצגת את מספר התלמידים שקיבלו ציון 100. א', סרטטו בדיאגרמה את העמודה המייצגת את מספר התלמידים שקיבלו ציון 100. אז מה שאנחנו עושים לפי הדיאגרמה, אנחנו יכולים לראות שמספר התלמידים שקיבלו 52, מספר התלמידים שקיבלו 60 הוא 4, קיבלו 76, 6 תלמידים, ו-80 יש לנו 7 תלמידים, זה כאן, 90 זה גם 7 תלמידים, ו-100 זה בעצם כל השאר. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו קודם כל נסכם את הסכום הזה. 2 ועוד 4 זה 6, נכתוב את זה כאן. 2 ועוד 4 ועוד 6 ועוד 7 ועוד 7. שם לב ש7 ועוד 7, 14 ועוד 6, כל זה נותן לי 20. ועוד 6 זה 26 תלמידים. אז 30 פחות 26 הם 4 תלמידים. מסמן כאן את 4. ודיאגרמת מקל זה משהו כזה. הלאה, סעיף ב'. מהו אחוז התלמידים בכיתה שקיבלו ציון הנמוך מ-70? אז קודם כל אנחנו יודעים שיש לנו 6 תלמידים שקיבלו ציון נמוך מ-70, זה ה-2 ועוד ה-4. 6 תלמידים מתוך 30 תלמידים. אני אצמצם את זה קודם כל ב-3. כדי להגיע לעשיריות, ואז נקבל שזה בעצם 2/10. עכשיו 2/10, אני יודע מיד שזה 20%, ומי שרוצה יכול לכפול כאן ב-100%, ואז הוא מקבל ש-100 חלקי 10 מצטמצם זה 10, ו-2 כפול 10% הם 20%. זו התשובה. אז זהו, קחו לכם כמה רגעים, ודאו שהכל ברור, ואם עדיין יש למישהו שאלות, הוא מוזמן להגיב ולשאול. אם הכל היה ברור, אני אודה לכם מאוד אם תגיבו שהכל ברור. כרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו ולשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לו מאוד. תודה, להתראות בהמשך.